ישראל במלחמה. המחבלים תקפו אלפי מבלים שחגגו במסיבה סמוך לקיבוץ רעים וירו לכל עבר. בשעה זאת עדיין מתנהל מאמץ לברר מה עלה בגורלם של חלק מהמשתתפים. אני סיגי כהן, אמא של אליה, שחטוף בעזה כבר למעלה משנה וחודשיים. אליה הוא הבן הבכור שלי, הוא בן 27, יש לי אחריו 3 בנות. ידעתי שאליה וזיו, הבת זוג שלו, הלכו למסיבה. אני לא ידעתי בדיוק איפה המסיבה. צבע אדום! וואו! הם מחליטים להיכנס למיגונית. גופות נופלות על זיו. היא שומעת שאליה צורח ואומר לה שהוא נפצע ברגל, ואז היא הרגישה שמישהו בא ופשוט גורר אותו משם החוצה. אליה נחטף לעזה עם עוד 3 ומחכים לחזור אלינו. כל מזרחים וקווה שם למשם בחודש הראשון הייתי באמת במין סוג של הלם כזה. מלא אנשים באו לפה ודיברו ואני לא עשיתי כלום, הייתי פשוט משותקת. קשה לי נורא לחשוב על זה שהבן שלי נמצא בעזה במנהרות חשוכות. זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לי. אני גם מאוד מאוד קשה לי לעבוד כי פשוט המוח אטום. לא חושב על כלום חוץ מעל אליה. אני החלטתי שאני צריכה לעשות מה שאפשר בשביל להחזיר את אליה הביתה. ערב טוב, אחים ואחיות שלי. כל כך הרבה פעמים אני עומדת פה על הבמה הזאתי וכבר לא יודעת מה להגיד. אז אני רוצה לשתף אתכם בתחושות שלי כאימא של אליה. אין מילים לתאר את הכאב הזה, את הדאגה ואת הגעגוע שאין לו סוף. אני מבקשת מכם, אל תפסיקו להאמין בכוח שלנו כעם. תמשיכו להתפלל, לפעול, להיאבק, כי ביחד אנחנו חזקים יותר מכל דבר. אבל מדובר בסך הכל ברשימה שישראל העבירה לחמאס כבר בחודש יולי, שבה היא מבקשת לדעת מה עלה בגורלם של אותם שמות שנכללים בה, נשים, ילדים, חטופים חולים וחטופים מבוגרים, מה שמוגדר כחטופים. אני לא מצפה מאף בשר ודם שיחזיר לי את הילד שלי רק מבורא עולם. כולם ביחד בוא נקרא את התפילה לשבויים והחטופים. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל השבויים והשבויות, ובכללם את אליה כהן בן סיגלית, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים. עשינו המון מיזמים לזכות אליה. שבעזרת השם ישוב הביתה בשלום, לשלום, בריא ושלם בגופו, נפשו, ברוחו, במהרה, במהרה, במהרה. אמא רחל, תעזרי לנו. לדוד הבנתי שיש רק אחד בשמיים שהוא מחליט וקובע, והוא כנראה
הוא הכניס את אליה לשם, ואני מאמינה שהוא זה שיוציא אותו משם. השבוע הבא, נראה לי יום חמישי או יום שישי, משהו כזה, כאילו שבוע. אז כאילו שבוע, שישי הבא תהיי פה גם? שבת הבאה? כן. גאלי. קשה לי המקום הזה שאני לא יכולה להיות אימא של שאר הבנות שלי. שאני לא נמצאת שם בשבילם. בעיקר לא בשביל הבת הקטנה שלי שבבית ספר ועוד צריכה אותי. תחשבו על זה שאליה לא יודע אפילו שאחותו הייתה בהיריון. אז הוא לא יודע שיש לו אחיינית. קוראים לה טוב אורה. היא באמת האור של הבית הזה. הכניסה לנו הרבה שמחה. והרבה אור בימים קשים וכואבים. אנחנו מאוד מאוד מקווים שעם האור הזה אליה גם יחזור אלינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. בעיקר חנוכיה זו לזכותו של אליה כהן בן סיגלית שישוב עלינו במהרה בריא ושלם בגוף בנפש ברוח במהרה אמן. קדוש ברוב טובך נאה לדתך יחיד גאה לעמך פני זוכרי קדושתך שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. אנא בכוח גדולת ימינך תרצה לוקח לנו בלי להתבלבל, כן? אותו אחד? יש פה עכשיו חשמלאי שעובד, בחר באים לעשות פה פרקט ומחרתיים מביאים ארון, הכל בהתנדבות. כשאליה חוזר, אני רוצה שהוא יחזור לפה, לבית שלו, לפינה שלו. החדר עכשיו נראה עלוב כזה. כן, שיבוא, שיהיה לו, אתה יודע, שיהיה לו נעים להיות פה. עולה למעלה, נשאר למעלה. באמת, אנשים מטורפים, באמת, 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 אין מה להגיד. באמת, עם ישראל פשוט מטורף. רק שיבוא, בדיוק. בעזרת השם, בעזרת השם. רגע, אם הוא רוצה להפעיל את המאוורר, מפה הוא יפעיל? זה סוג של מחשבה מייצרת מציאות, זה לזמן אותו אלינו. זה מהמם. הערב בחדשות, 6 חטופים חיים ישוחררו בשבת. משפחותיהם של טל שוהם, אליה כהן, עומר שם טוב, עומר ונקר, וגם אברה מנגיסטו והישאם א-סייד התבשרו על שחרורם אחרי שישראל וחמאס. כל אהבה שיש רק לך מבטיחים, על גבולותייך קדושתך לשמור נשבעים. ושבו בנים לגבולה, השיבי את כל ילדייך, לתת את דמם את נפשם, שומרים בגופם על הבית.
שאי אפשר לתאר אותו. זו הקלה מאוד מאוד גדולה שהילד שלי חזר הביתה, ואני מרגישה שזה נס שהקדוש ברוך הוא עשה איזה חסד באמת. אדמה, אדמתי, ילדיי. כמו שהפרח הזה יצמח ויהיה גדול, אני מאחלת לאליה שעם האור שיש והמים שעכשיו הוא מקבל והחיבוק שלנו כמשפחה ושל כל עם ישראל, הוא יחזור לחיים ויחזור לפרוח ולצמוח. מה העניינים? מה קורה חיים שלי? טוב, איך אתה? טוב חיים שלי, מה המצב? טוב נשמה, מה? קר בניו יורק 2 סוודר? כן, קר פה. די, באמת? כן. יש ימים ויש ימים, האמת שיש פה ימים יפים. וואלה. הם נסו בעיקר לדבר שם, לעשות הסברה ולדבר עם אנשי ממשל שיחזירו את ה-58 חטופים שעוד שמה. אז נהיה בקשר. גם אני אוהבת אותך, ביי אהוב שלי. להתראות. ביי יפה שלי, אני אוהב אותך. ביי, גם אני. נשיקות לאבא. אני אמסור. ביי חיים. ביי בינתיים. ביי. יחד עם השמחה הבלתי נגמרת, יש גם עדיין את הדאגה למי שעוד שמה. צאי לך ילדתי בטוחה בתנועתך, קרוב לתחנה הישנה. עצים מטופחים, המפעלים משומרים, יש עוד מסילת... אסור להתייאש, ממש אסור להתייאש, באמת. תמיד צריך להסתכל על הטוב, להסתכל חיובי, לחשוב חיובי, להאמין, והטוב יגיע. מרחם את בועטת לרחם, הטוב